שלום, אני מקריאה עוד סיפור היום. את הסיפור שהמורה שלי, גם ככה אני בכיתה ב', אז אבא שלי היום הביא לי את הסיפור שהיא כתבה, שהיא הדפיסה, אז לסיפור קוראים הסביבון הגדול, ואל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ, להפעיל את כפתור הפעמון ולכתוב תגובות. אז בואו נתחיל. אז חזרנו לכם ונתחיל עכשיו. הסביבון הגדול. גיל התרגש מאוד. הדוד שלו חיים הנגר הביא מתנה לחנוכה, סביבון גדול מאוד. אמא ואבא של גיל וגם אחותו נורית התפעלו מאוד. הסביבון היה גדול, כמו 10 קופסאות נעליים בערך. הוא היה צבוע בצבעים יפים בצדדים, הוא היה צבוע בירוק, רגלו הייתה צהובה, צבועה בכתום וראשו צהוב. המקל שבו מסובבים את הסביבון היה צבוע לבן, וגם האותיות נס גדול היה פה, היו צבועות לבן. לסביבון היה סוד, שלחצו על האות נון, החלק העליון של הסביבון נפתח, ואפשר היה להכניס משהו לתוכו. בני משפחה חשבו מה להכניס לתוך הסביבון. היו להם רעיונות שונים. פתאום עלה רעיון בראשו של גיל. מחר יש מסיבת חנוכה בכיתה שלנו. אני רוצה להביא את הסביבון לכיתה. אני אבטיח פרס למי שיצליח לגלות את סודו של הסביבון. הפתעה מצוינת, אמרה אמא. גיל שיחק בסביבון כל ערב. מיצי החתולה ששכבה על הספה היא הביטה בסקרנות רבה בסביבון. נורית אחותו קראה למיצי לאכול. מיצי לא זזה ממקומה. גיל אמר, הסביבון מעניין אותה יותר מלאכול. אמר האבא, זה לא הסביבון, מיצי כבדה מאוד, כל יום היא עשויה להמליט. למחרת סיפר גיל לילדים על ההפתעה שמצפה להם בערב. כשחזר גיל הביתה, הוא חיפש את הסביבון ולא מצא. כל בני המשפחה עזרו לו לחפש, אבל הסביבון נעלם. גיל רצה לבכות. הגיעה השעה ללכת למסיבה והסביבון איננו. גיל אמר, אני לא אלך למסיבה, אין לי מצב רוח. אבל אבא ואמא שכנעו אותו ללכת. גיל פתח את הארון כדי לקחת מעיל, ואז שמע יללה מתחת למעילים. הוא הזיז את המעילים וגילה את הסביבון. הסביבון היה פתוח ובתוכו שכבו 3 גורי חתולים. מיצי שכבה ליד הסביבון והביטה בגאווה בגורים שלה. גיל לא לקח את הסביבון למסיבה. הוא לא רצה להפריע לגורים. גיל סיפר במסיבה את כל הסיפור. כולם אמרו, זו באמת הפתעה לחנוכה. גורי חתולים בתוך סביבון? גיל לא הצליח להבין איך הצליחה מיצי לגרור את הסביבון ולחלות את האות נון. כיוון שחתולים אינם יודעים לדבר, אי אפשר לפתור את החידה. רק שניים יודעים את הפתרון, מיצי והסביבון. תודה שצפיתם בסרטון שלי להיום. אני מקווה שנהנתם. ביי.